אני אומר את זה בצער, אבל היום זה רשמי. ליברמן מעביר קולות של הימין לממשלת שמאל. הוא כבר אמר שהוא ימליץ על גנץ לראשות ממשלה, זה אומר גנץ ולפיד, כי הם באים כראשי ממשלה ברוטציה, והיום הוא חתם על הסכם עודפים רשמי בינו לבין לפיד וגנץ. כלומר, מי שרוצה ממשלת שמאל בראשות לפיד וגנץ יצביע ליברמן, מי שרוצה אותי בראש ממשלת ימין יצביע מחל. רק ליכוד גדול בראשותי ימנע ממשלת שמאל. רק ליכוד גדול ימנע ממשלת שמאל.